מה אתן אומרות על מוצר שיעזור לנו לקבע את האיפור לאורך כל היום? תישארו איתי כדי לשמוע עוד. אז זה לא סוד, כל המאפרים משתמשים בו. אני באופן אישי לא מוציאה הקלה בלי להשתמש במוצר הזה. אנחנו מדברים כמובן על פיקסר ספרי. המוצר הזה בעצם התחיל על הבמה. מי שהשתמש בה היו שחקנים, רקדנים, שהיו צריכים להישאר עם האיפור לאורך הרבה זמן. האיפור היה צריך להחזיק מעמד, להחזיק זיעה ובעצם להישאר עמיד. מה שהיו עושים, פשוט משתמשים בפיקסר ספרי. המוצר הזה הפך לנחלת הכלל, היום כל מאפר יודע מה זה פיקסר. אני מכירה הרבה נשים שמשתמשות במוצר הזה באופן פרטי. יש לי לקוחות שרוכשות אותו באופן קבוע כדי לשמור על האיפור במהלך כל השבת. בואו נכיר אותו. אז יש כמה סוגים של פיקסרים. הפיקסר שבו אני משתמשת באופן שוטף, המוצר שאני הכי אוהבת, שעושה את העבודה בצורה הכי טובה שיש, הוא הפיקסר הזה. זה פיקסר ספרי של קריולן. קריולן היא חברה גרמנית לאיפור מקצועי, בעיקר איפור לקולנוע ובמה. אפשר לרכוש את המוצרים שלהם בארץ, הכל יופיע באתר אחר כך. זה פיקסר שהכמות שלו היא 400 מיל. מה שאני עושה, אני פשוט מנערת את זה טוב, אני מתרחקת לפחות 10 סנטימטר מפני הלקוחה ומרססת. אם אתם רוצים להשתמש במוצר הזה לשימוש אישי, אין בעיה, פשוט לעבוד מספיק רחוק כדי שנוכל לרסס את הספרי על הפנים. מה שחשוב לדעת זה שהספרי הזה מכיל אלכוהול. ברגע שאני מתיזה אותו, אני חייבת לעצום עיניים ואני חייבת לעצור את הנשימה לכמה שניות בזמן הזה שאני מרססת את הפנים. ברגע ששמתי את הספרי הזה על הפנים, אני יכולה להיות בטוחה ורגועה. מבחינתי אני יכולה לקפוץ לבריכה ושום דבר לא יזוז באיפור. כמו שאמרתי קודם, הקלות שלי לא זזות בלי זה, אני לא מוציאה אף אחד בלי המוצר הזה. ברגע שהשתמשתי בו, אני יכולה להיות רגועה ובטוחה שהכל יעבור בשלום. אז יש גם פיקסרים אחרים שאני רוצה להכיר לכם. זה הפיקסר של מגה פוראבר, הוא נקרא Fix and Mist. ההבדל העיקרי בין שני הפיקסרים זה שהפיקסר הזה הוא ללא אלכוהול. וזה אומר שמבחינתי לקוחה שהיא בהיריון או רגישה לאלכוהול, פשוט אוותר על הפיקסר של קריולן ואני אעדיף להשתמש בזה. הפיקסר הזה הוא נראה, מתקבל רטוב על הפנים. זה מימי, זה נוזלי, כשאני מתיזה אותו על הפנים אני מרגישה פשוט טיפות מים על הפנים, זה בסדר, ככה זה אמור להיות, אני צריכה לתת לנוזל הזה להיספג באופן טבעי ולהתייבש באופן טבעי. אם אני ממהרת, אני עומדת מול מאוורר או מול מזגן וזה מתייבש מאוד מאוד בקלות, זה לא לוקח כל כך הרבה זמן. עוד מה שהפיקסר הזה נותן, הוא פשוט יוצר חציצה ומגן על הפנים שלנו מזיהומים סביבתיים. הוא מוצר מעולה והוא מאוד מתאים למטרה הזו, לבנות שרגישות לאלכוהול. פיקסר נוסף שאני רוצה להראות לכם הוא הפיקסר הזה של מק. מה שהוא עושה, הוא פשוט יוצר שכבה אחידה של כל השכבות שהנחתי על הפנים. זה אומר מקאפ, קונסילר, צלליות, סומק, כל מה ששמתי על הפנים בעצם התמזג לשכבה אחת ולא יראו הבדלים. הוא נותן גימור מאוד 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 יפה לפנים. שוב, הוא גם עדין יותר מהפיקסר של קריולן, ואני מעדיפה להשתמש בו כשהלקוחות שלי קצת יותר רגישות. את ספרי הפיקסר אני בעצם מרססת על הפנים ברגע שסיימתי את כל האיפור. אני יכולה לעשות את זה בשלבים, אני יכולה לרסס בין לבין, אני מעדיפה לעשות את זה כשאני מסיימת את כל האיפור לחלוטין. אני מרססת על הפנים ומה שקורה זה שהאיפור פשוט מתקבע. זה הפיקסר החזק ביותר לדעתי, זה הפיקסר שבו אני משתמשת. לפיקסר הזה אני נותנת אמון מוחלט. לקריולן יש גם פיקסר נוסף בגרסה קטנה יותר מסדרת הדרמה קולור. הוא פשוט עולה הרבה יותר, הייחודיות שלו זה בעצם שהוא מכיל SPF. אני לא משתמשת בו כיוון שאני חושבת שזה מיותר. המקאפים שבהם אני משתמשת והחומרים שבהם אני משתמשת מכילים כבר SPF, אז אין טעם להשתמש גם לפיקסר שנותן את ה-SPF. הכמות שנמצאת פה היא כמות מאוד מאוד גדולה, זה 400 מיל. אם אתם משתמשות בזה לשימוש אישי, זה ייקח לכם המון המון זמן
לסיים אותו. מוצר ממש ממש טוב, מאוד מומלץ. מומלץ גם לנשים ששומרות שבת. פשוט האיפור לא יזוז. זה כל המידע לגבי ספרי פיקסטר. אם יש לכם שאלות נוספות, אני אשמח לענות עליהן, אז אתם מוזמנות להגיב. כל המידע יופיע בצורה מסודרת באתר, אז אתם מוזמנות להיכנס למקמיאפ.co.il, ואנחנו נתראה במדריך הבא.